שנה, שטח פתוח, מורדות מערבי ולא מסכנת כרגע שום דבר. סופר טנקר, כיוון 1-3-0. סופר טנקר, אני יכול להנמיך? סופר טנקר מיד. סופר טנקר, אתה, אם אני אתן לך לעבוד, לעבור שם ביף הראשוני בגובה 4, זה יהיה בסדר? קיבלתי. איטלקי, להטיל במרבי 2.5 ואחר כך לפנות 2 מערבה. מעלינו יעברו טורקים בגובה 3. אנחנו מראים לכם את הסופר טנקר עכשיו אצלנו בתמונה. זה ההטלה, סופר טנקר. מבין שזה היה יבש? קיבלתי. מי היישוב? לפני.